חברים יקרים, חברי לב, חברות יקרות, אני כל כך מתרגש לשתף אתכם בפרויקט החדש שהרב ואני עושים, פרויקט מחזורי לב, שני מחזורים של אהבה, מחזור לראש השנה, מחזור ליום הכיפורים. סידורי התפילה של ראש השנה ויום הכיפורים הם נקראים המחזורים הפלאיים והקדושים, ואנחנו לקחנו את המחזור שהוא נוסח עדות המזרח, ופשוט שפכתי לתוכו מלא אהבה, מלא לב. לי אישית לקח במשך המסע שלי מול תפילה למצוא את עצמי, את הלב שלי בתוך התפילה. יש חוויה לפעמים שהיא ממש מתסכלת. הלב הוא יודע להתפלל, ולפעמים כשהוא פותח סידור ומחזור של תפילה, הוא לא מוצא את עצמו, וזה נורא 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 כואב. אני אישית ממש עברתי שם מסע, עד שמצאתי את כל המילים מדברות בשפת הלב, ומתכוונות לתפילה העמוקה ביותר של הנשמה, ואני ממש השתדלתי להניח את הכוונות האלה ואת המילים האלה ואת הפירושים האלה בתוך הדפים של הספר. זה ספר כל כך מרגש, למעשה שני ספרים. מחזור אחד הוא לראש השנה, מחזור אחד ליום הכיפורים. עשינו אותם עם המון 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 אהבה, גם בדפוס, גם בגרפיקה. ועכשיו אנחנו בישורת האחרונה זקוקים לסיוע המדהים שלכם בדרך למסע הזה, כדי שנוכל לעשות נחת רוח גם לעליונים, לבורא עולם, וגם נחת רוח ללבבות שלכם. אנחנו צריכים באמת את העזרה בתמיכה הזאת דרך הדסטארט, על מנת שהפרויקט הזה יצא. הפרויקט הזה הוא הפרויקט הכי גדול שעשינו עד היום. המון דפים, המון דפוס, המון גרפיקה, המון עשייה, וזהו, הולך להיות כיף, הולך להיות מרגש. תודה על מי שאתם, ואני מזמין אתכם להשתתף איתי תוך המסע הזה, כדי שהשנה הזו, תשפ"ג, הבאה עלינו לטובה, תהיה שנת פלא גדול, שבח שמו לעד, ושנוכל להתפלל שם מתוך כוונת הלב, מתוך כוונה רצויה, מתוך מתיקות, מתוך אמונה, מתוך נוכחות בריאה.